אלן, אנחנו פה בשאלה 2, שואלים אותנו באיזה מהערים הבאות היחס בין כמות המשקעים שירדה עד כה. אז בואו נראה קודם כל כמות המשקעים שירדה עד פה, מה מייצג לי את כמות המשקעים שירדה עד כה. זה מה שכתוב, מה שראינו בשאלה הראשונה, עד כה השנה. אז זה אפור, חלק האפור. וכמות המשקעים שירדה עד כה השנה. חלקי הממוצע הרב שנתי, שזה מה שלמעלה. אז כל הזמן מה שאני צריך לעשות זה אפור חלקי למעלה. אז בואו נראה. בתשובה אחת, אפור חלקי למעלה זה פורט אמיגו. אז בואו נמהר נמצא את פורט אמיגו. הנה פורט אמיגו שלנו. אז 240 אני לא חושב, אני ישר מסמן. זה 240 זה אפור חלקי למעלה שזה 600. כך אני עושה מהר מהר לכל שאר התשובות. קיצ'ו. איפה קיצ'ו שלנו? 96. חלקי 720, הפוך חלקי למעלה, לא לשכוח, בשלוש, יבאללה, 105 חלקי 315, כאן אנחנו רואים, ועריבה, עריבה שלנו, 255 באפור, חלקי 750. עכשיו אנחנו צריכים לראות פחות או יותר, שימו לב שבאופן משמעותי בתשובה מספר 2 המכנה הוא 720, שזה גבוה מאוד, והמונה הוא גם גבוה. לעומת תשובה 1 ודאי שתשובה 2 היא יותר קטנה, כי גם המונה שלה יותר גבוה, יותר נמוך סליחה מ-240, וגם המכנה של תשובה 2 יותר גדול. אז אמרנו, אנחנו יודעים שהמונה זה משהו שאני רוצה שהוא יהיה כמה שיותר, כמה שיותר קטן, והמכנה כמה שיותר גדול, שהרי שאלו אותנו פה אם הוא הקטן ביותר. אז ככל שהמונה יהיה יותר קטן והמכנה יותר גדול, טוב לי. נכון שבתשובה 4 המכנה הוא קצת יותר גדול, אבל המונה הרבה הרבה יותר קטן. אנחנו רואים בקירוב שהתשובה של 2 היא שביעית, ואילו תשובה 4 בקירוב 250 ל-750 בקירוב שליש. אז לכן תשובה מספר 2 היא התשובה הנכונה, קיצ'ו.